גברתי היושבת-ראש, חברי חברי הכנסת, היום מציינת הכנסת את יום המאבק באלימות נגד נשים. בדרך כלל זה יום של מספרים יבשים, סטטיסטיקות. 13,000 תיקים נפתחים מדי שנה במשטרה בגין אלימות נגד נשים. 7 נשים נרצחו מתחילת השנה על ידי בני זוגן, והמספר הזה הוא עוד קלון לחברה שלא מצליחה למנוע את מקרי הרצח האלו שנה אחרי שנה. ולצערי הרב, בניגוד למה שאמר השר לביטחון פנים, הסטטיסטיקה לא יורדת. גם השנה אנחנו נמצאים בדיוק באותו קנה מידה של מקרי רצח ומקרי אלימות כלפי נשים. אבל אני רוצה לדבר בעיקר על כך שהאלימות היא חלק מכל חלקי החברה. יש איזו תפיסת עולם שכשמדברים על אלימות כלפי נשים, אנחנו מדמיינים בעיני רוחנו אישה מהפריפריה, אישה חלשה, אוכלוסיית מצוקה, אולי עולה חדשה. אבל זה לא נכון. האלימות כלפי נשים פוגעת בכל אחת ואחת ויכולה ועלולה לפגוע בכל אחת ואחת. אני רוצה לספר סיפור אחד. הילה פישר. הילה פישר הייתה בת 30 כשנרצחה על ידי בעלה מייקל פישר. שניהם קצינים במשטרה. מייקל פישר ירה בה ובשני ילדיה, יובל בן השלוש וירדן, תינוקת קטנה בת חודשיים. שירה מרגלית, הותקפה באלימות על ידי בדרן מפורסם, דודו טופז. נכון, זאת לא אלימות בתוך המשפחה, אבל זאת אלימות שמגיעה מהדרגים הכי גבוהים של החברה לדרגים הכי גבוהים של החברה. והארץ מזדעזעת. ליום, ליומיים, התמונות בעיתונים, ואחר כך שוכחים. ואני אומרת שהסיפורים האלה, הסיפור של הילה פישר, סטודנטית מצטיינת, בעלת תואר שני במשפטים, קצינה בצבא, שהתחתנה כביכול בנישואים המושלמים ביותר, ופתאום החלום הגדול הזה נגדע בפרץ אלימות אחד ששם קץ לחייה. אנחנו צריכים לזכור, האלימות היא חלק מכל שכבות החברה. אנשי אקדמיה, מפורסמים, אנשים שמגיעים מצבא קבע, אנשי שירות הביטחון. כל פעם מתפרצת פרשה אחרת שמראה שאף אחד לא חף מהנגע הזה שנקרא אלימות. ואי אפשר לנתק את זה מהאווירה הכללית שיש לנו בחברה, מהעובדה שאנחנו באחת השנים האלימות ביותר שהיו בפרץ מקרי הרצח שהתגלו בחברה שלנו, והעובדה שהמסר שלנו היום, המסר שהוציאה הוועדה לקידום מעמד האישה, הוא הקמת תוכנית חירום למאבק באלימות, כפי שמקובל במדינות אירופה. במדינת ישראל של היום אין תוכנית חירום לאומית בנושא הזה. בזמנו אמרה חברת הכנסת יעל דיין, שאילו הפוליטיקאים היו נאבקים באלימות, כמו שמכריזים מלחמת חורמה בטרור, היינו רואים את שיעורי האלימות יורדים. ואני מסכימה, צריך להגדיר את זה כמטרה לאומית. כל משרדי הממשלה צריכים לחבור יחד כדי לגבש תוכנית. ואני רוצה כרגע לדבר על המקומות והיעדים המרכזיים שעלו... אז רק דקה אחת. קודם כל, כיושבת ראש הוועדה, אני אקח ממך עוד 2 דקות. קודם כל, ההתחלה חייבת להיות בחינוך. נערות צעירות צריכות לקבל כלים ממשרד החינוך, ואני פונה לשר החינוך שלא נמצא כאן, כדי לאתר בני זוג אלימים פוטנציאליים. החברה שלנו חייבת להפסיק לדבר בשני קולות. מצד אחד, רוממות כבוד האישה וחירותה. מצד שני, הצגת נשים כחפצים בפרסומות, בסרטים, בתוכניות טלוויזיה. הסטריאוטיפים של נשים ממשיכים. ההלכה היהודית מדברת על חובתו של בעל לאהוב את האישה כגופו ולכבדה יותר מגופו. הכלל הזה חייב להיות מוטמע בכל המערכות, ובעיקר תקציבים. יותר תקציבים, יותר החמרה בענישה, כפי שאמרו חברותיי על הדוכן, וגם אנחנו המחוקקים שצריכים להצטרף ולהרחיב את הגדרת האלימות. גם אלימות כלכלית היא אלימות. נשים שתלויות בבעלים שלהן, שאין להן עצמאות כלכלית והן כלואות במעגל האלימות, צריך להכיל את התחולה גם עליהן. אני מקווה שבשנה הבאה נוכל לעמוד כאן בלי סטטיסטיקות, אלא רק
עם תחושה שעשינו משהו טוב יותר כדי להילחם בדבר הנורא הזה של אלימות כלפי נשים.